מלאכותי אמיתי עוד לא הצלחנו להמציא, אבל מכונת המרס מצליחה להתקרב לכך. לאחרונה היא עלתה לכותרות בטיפול במושית פישר, ואיתנו פרופסור אורן שיבולת, מנהל יחידת הכבד במכון למחלות דרכי העיכול והכבד במרכז הרפואי תל אביב. שלום לך פרופסור שיבולת. שלום וברכה. מהי מכונת המרס? מכונת המרס זה קיצור של Molecular Absorbent Recirculation System, שזה למעשה דיאליזה פחות או יותר, שבה חולה שמגיע במצב קשה, מחברים אותו למכונה, הדם שלו נשאב מתוך הגוף ועובר דרך המכונה. במכונה יש מספר פילטרים שלמעשה מוציאים חומרים רעילים מתוך הדם, ולאחר מכן יש סיבוב של דיאליזה. זה שונה מדיאליזה רגילה גם בנוזל המיוחד ששמים בתוכו, שהוא עשיר באלבומין, זה איזה חלבון שנושא הרבה רעלנים בדם, וגם מכיוון שיש לו פילטרים מיוחדים של פחם פעיל ואחרים שמוציאים כל מיני רעלנים. זאת המכונה. לאיזה מצבים היא מתאימה? המכונה הזאת היא מתאימה באופן עקרוני, במרבית המקרים, לאנשים שסובלים מקשל כבדי חריף. כלומר, אי ספיקת כבד. חריפה. כיוון שאנחנו מבדילים בין אי ספיקת כבד חריפה לבין אי ספיקת כבד כרונית. עכשיו, לגבי המרס, המטוטלת נעה במשך השנים. היו שנים שהמכונה הייתה יותר בכותרות, היו לה יותר אינדיקציות, במשך השנים נוספו מחקרים, והיא נעה קדימה ואחורה. המכונה הזאת נמצאת באיכילוב כבר כ-10 שנים, ואנחנו משתמשים בה הרבה מאוד. צריך להגיד בצורה מאוד ברורה, זה לא כבד מלאכותי, זה לא כמו הלב המלאכותי שבן אדם יכול להסתובב איתו חודשים, או דיאליזה של הכליה. שאדם יכול להיות מחובר אליה, כן. נכון, ויכול להיות, לחיות איתה שנים. הכבד, בלי שאני אעליב את חבריי הנפרולוגים, כן. הוא איבר מאוד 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 מורכב, ועוד לא מצאנו לו תחליף. כן. ולכן המרס זה מכונה שהיא עובדת למשך זמן מוגבל מאוד, בין מספר קטן של סבבים, ימים קטנים, ימים מועטים, ולמעשה אנחנו, אם בתקופה הזאת הכבד מתאושש בעצמו מצוין, אם לא, אז בדרך כלל האיש הולך לכיוון של השתלת כבד. אבל זה לא כבד מלאכותי. לחלוטין לא. עכשיו, הוא לא מצליח לסלק את כל הרעלים, כי גם דיאליזה לא מצליחה לסלק את כל הרעלים ולהחליף את הכליה, אבל בכל זאת אפשר לחיות עם דיאליזה, עם אותה כליה מלאכותית שנים רבות. נכון. עם נזקים, עם בעיות, עם תחלואה, אבל לגבי המרס? זה נכון, הכבד פשוט יש לו תפקידים נוספים רבים, זה איבר שמסנטז הרבה חומרים, פקטורי כן. קרישה, חלבונים, תאי מערכת החיסון משתתפים בו, איבר מאוד מאוד מורכב, ולכן הוצאת הרעלים כשלעצמם הרבה פעמים אינה עוצרת את תהליך הנזק, ואם הכבד נפגע, אז לפעמים זה לא מספיק. מה שטוב בכבד זה ש... הוא איבר מאוד רגנרטיבי, הוא יכול להתחדש, ולכן, כמו במקרה שעליו אנחנו מדברים, היה נזק כבדי אדיר, החולה עברה מספר מרסים, והיום אנחנו כן. רואים התאוששות כבדית טובה מצוינת. זה באמת הסיפור שהכבד הוא הרגנרציה, היכולת ההתחדשות שלו. לחלוטין. כן. עכשיו, באיזה מצבים אפשר להשתמש בו? למשל, באיזה מצבים של אי ספיקת כבד חריפה? שמענו על מקרים של אנשים שלקחו איזשהו כדור, וממשני כדורים קיבלו אי ספיקת כבד. איך קוראים דברים כאלה? אז כשאני מדבר על אי ספיקת כבד חריפה, זה למעשה בן אדם שהיה בריא לגמרי, ובמכה אחת הכבד מפסיק לעבוד. זה יכול להיות במספר מקרים, בערך 60% מהמקרים זה מתרופות היום, שמתוכם החלק הגדול זה מהאקמול. האקמול במינונים גבוהים מאוד, הוא מאוד רעיל לכבד, ואנחנו יודעים שהוא יכול לגרום לנזק לכבד. רק נגיד, מה עם מינונים גבוהים מאוד? מעל 3 גרם? מעל 10 גרם. מעל 10 גרם ליום, בערך 150 מיליגרם לקילוגרם. אז בן אדם ששוקל 70 קילו, זה 10 גרם ליום. יש לנו אנשים שעושים ניסיונות אובדניים עם אקמול, ויכולים לקחת אפילו 100 גרם, 200 כדורים. אז הם באים עם נזק כבדי נרחב, ושם המרס יכול להיות שהוא עוזר. יש מחלות גנטיות נדירות כמו ווילסון, שגם שם הכבד נהרס במכה אחת, ויש מחלות אידיופתיות שאנחנו לא יודעים את הסיבה. הבן אדם יום אחד היה בריא ולמחרת מפתח אי ספיקה כבדית. ווילסון זאת מחלה שיש בה שקיעה של נחושת בכבד. נכון. אבל זאת מחלה שהיא מחלה שמתחילה ומתגברת. קורה שבבת אחת הכבד... כן, יש מה שנקרא ווילסוניאן קרייסיס, כן. משבר ווילסוני שבמכה אחת זה יכול להתפתח. כן. במקרים נדירים מאוד אפשר להשתמש במרס גם, או לא נדירים, אבל לא נדירים מאוד, נדירים, אפשר להשתמש במרס
מרס גם במחלות כרוניות של הכבד. אנחנו משתמשים בעיקר במקרה של אנצפלופתיה, מה שנקרא בלבול כבדי. דלקת מוח כאילו מכל הרעלים שעולים למוח ומפרים לתפקוד המטבולי שלו. בדיוק, אז הכבד לא, המרקר שלנו זה אמוניה, הכבד לא מוציא את האמוניה, זה מגיע למוח, גורם לבלבול, לפעמים לקומה. והמרס זה מכונה מאוד טובה להורדת רמת האמוניה בדם, וגם כרגע שוכבת ביחידת טיפול נמרץ שלנו חולה עם אנצפלופתיה שעברה מרס והתאוששה וחזרה מהבחינה הזאת. צריך לזכור שזה לא מרפא את הכבד, ולכן זה משנה את הסימפטום בחולים האלה עם המחלות הכרוניות. זה לא מרפא את הכבד, אבל זה נותן לו את הפסק זמן שהוא יתאושש בעצמו. נכון. יתאושש, החולה יבריא. נכון. לא יתאושש, החולה לא יבריא. נכון. מה הסיכוי שהחולה יתאושש ויבריא לחלוטין? אז במחלות החריפות זה כמעט תמיד המקרה. זאת אומרת, בוא נניח המקרה של איזשהו כדור או המקרה של אקמול, עוברים כמה ימים והכבד חוזר, מה שאנחנו קוראים ברפואית, עד אינטגרום. כמו חדש. לגמרי. עכשיו, כמה שעות ביום החולה מחובר לזה, או שהוא מחובר לזה ברציפות? לא. עושים מספר סבבים, זה בין 4-8 שעות, החולה מחובר למכונת דיאליזה, אדם עובר דרך המכונה, מתנקה וחוזר לחולה, כמובן. גם דיאליזה, או שזה גם מתפקד כדיאליזה? כדיאליזה של הכבד ושל הכליות. יש בפנים שני מעגלים שאחד מהם הוא דיאליזה רגילה לגמרי. אוקיי. בגלל זה, אם יש אי ספיקת כליות, זה מכונה שהיא עוזרת גם במקרה הזה. בזמן הזה התפקד, הכבד לא מתפקד, אלא, נכון. אלא נותנים לו אפשרות, נכון. אפשרות לנוח ולצמוח בעצמו. אתם גם מוסיפים לחולים באותן הזדמנויות אלבומין אם חסר להם, או פקטורי קרישה, או כל מיני דברים אחרים שחסורים כי הכבד לא מייצר אותם? אז התשובה לזה היא, אז מה שמיוחד במרס זה שהנוזל דיאליזה הוא עשיר באלבומין. אלבומין זה חלבון שנושא בתוך הדם חלק גדול מהרעלנים, והדבר המיוחד במרס זה שהוא מוריד את הרעלנים שקשורים לאלבומין ועל ידי כך מנקה אותם. אז אנחנו נותנים אלבומין, אנחנו לפעמים צריכים באופן פרדוקסלי לתת משהו שמדלל את הדם על מנת שהדם שזורם בתוך המכונה לא ייקרש, למרות שהחולים האלה יש להם הרבה פעמים הפרעת קרישה בגלל הכשל הכבדי. אבל למשל במקרים מסוימים הבן אדם מגיע עם הפרעת קרישה קשה ומדמם קשות, אז אנחנו נותנים לו גם פקטורים, כן. מה הסיכוי שנצליח לפתח כבד מלאכותי בדומה לכליה המלאכותית, שלפחות אפשר להחזיק את החולה לתקופה יותר ארוכה? אז אני לא יודע אם רואים את השערות הלבנות שלי, אבל כן. אני מתעסק בנושא הכבד המלאכותי כבר משנת 95 סדר גודל. זה עובר המון סיבובים. דיברו בעבר על כמו מחסנית שבתוכה יש תאי כבד, או של עובר, או של חיה, או כל מיני דברים כאלה. לצערי, עוד לא הגענו. זה כל פעם מביס אותנו מחדש. העבר הוא כל כך מורכב שעוד אין, אבל אנחנו מאמינים ועושים מחקר ומשתתפים במחקרים בדברים האלה, ואני מקווה שיום אחד נוכל לעשות כזה דבר. מה קורה עם תאי גזע לגבי כבד? אז יש היום מאמרים ראשונים בבעלי חיים, בחיות, בעכברים, שבהם אנחנו יכולים לעשות ריפופוליישן של הכבד עם תאי גזע פלוריפוטנטיים, שיכולים להתמיין לתאי כבד. חבר טוב שלי בירושלים, פרופסור קובי נחמיאס, עושה את זה ועשה את זה ופרסם את זה בעיתונות מאוד מאוד מובילה, אבל זה לא עבר עדיין לצערי את שלב החיות הקטנות. מה התחזית לגבי יצירת כבד מלאכותי? יש דבר כזה? שנתיים, חמש שנים? כי יש איזה אופק שאנשים רואים. כן, אז היום הנושא של אורגן דיזיין, כן. הוא נושא מאוד מאוד סקסי, נקרא לזה ככה. מהנדסים ומולקולר ביולוג'יסט משתפים פעולה בנושא הזה. אני חושב שבעתיד יהיה לנו דבר כזה. האם בעתיד הקרוב או בעתיד הרחוק? כרגע אני חושב שבעתיד היותר רחוק, לא בכמה שנים הקרובות. ולכן בשנים הקרובות אנחנו עדיין נאלץ להסתמך על עברים מתרומות. וכמו שאני עושה תמיד בתוכנית הזאת, כן. אז אני אומר תמיד ש... לתרום עברים, בהחלט. כמה זמן מחכים היום לכבד בארץ? זה תלוי בסוג הדם, כן. אבל יש אנשים שיכולים לחכות שנה, שנתיים, אם הם סוג דם יחסית נדיר. ואז הרבה פעמים כן. החולה נפטר לפני שיש נכון, תרומה. יש לנו תמותה גדולה על הרשימה. באופן תיאורטי, מה הזמן המקסימלי שאפשר להחזיק חולה על המכשיר? אז באופן עקרוני מספר קטן של ימים, סדר גודל של שבוע, אם אנחנו לא רואים התאוששות,
או לא הגענו להשתלה, אז החולה לא יחזיק מעמד, מעבר לסדר גודל של ימים בודדים, שבוע או קצת יותר. תודה רבה לפרופסור אורן שיבולת. תתרמו כבד, תתרמו איברים, אתם מצילים אנשים ולכם זה לא מזיק. ולכם הצופים בבית, אני גם מודה, סיימנו להיום, חפשו אותנו גם בינן ה-10, ועד אז, רק בריאות שתהיה לנו, שלא נצטרך אותך, אבל טוב שאתה ישנו. תודה רבה. וחכה חכה, רואים אותנו. Yeah.